Jeśli sol, lama jest kokacharbe psukim al betamigdash. ארבע, חמש פרשיות, וגם בהתחלת ספר ויקרא על קורבנות, ועוד מפוזר על קורבנות בהמשך, ועל בריאת העולם אין כלום, אין כלום, יש מעט מאוד יחסית, אבל פי שבריאת העולם היא יסוד הכל. מאמינים בשם ומאמינים שהשם ברא את העולם, וכיוון שהשם ברא את העולם הוא יכול לעשות ניסים, וכיוון שהוא ברא את העולם הוא יכול לתת נבואה, הוא יכול לתת תורה, וכיוון שהוא ברא את העולם הוא קובע את המגמה של העולם. אז היה ראוי להעריך הרבה הרבה על בריאת העולם ולא על בית המקדש. תשובה: בריאת העולם היא הראשית והיא לא האחרית, היסוד היא השורש אבל לא המטרה. המטרה היא הקדוש ברוך הוא התאווה שתהיה לו דירה בתחתונים, בשביל זה הוא ברא את כל העולמים. דירה בתחתונים אצל כל אדם ישראל וכל אדם בעולם וכל עם ישראל, ובמיוחד בבית המקדש, ושכנתי בתוכם. אם אין ושכנתי בתוכם, כל בריאת העולם מתבררת מיותרת. ויהי ביום השישי, אם אתם מקבלים את התורה בשישה בסיוון, טוב, אם לא, אני מחזיר את כל העולם לתוהו ובוהו. כמובן, לא די בבית המקדש, סך כל התורה וכל המצוות, אבל בית המקדש זה הלב של עבודת השם. קושיה בית: למה בית המקדש זהב וכולו? העיקר זה עבודת השם, העיקר זה הקשר עם הקדוש ברוך הוא, הדברים האלה לא חשובים. בית המקדש זה יום חתונתו, יום שמחת ליבו. אפשר לעשות חתונה מפוארת, אבל העיקר שיהיה מי להתחתן. למה כל הכסף, כל הזהב? תשובה: הכסף הוא אחד מהדברים הכי חשובים לאדם בעולם. הוא בצדק, מבחינה מסוימת. כי בלי כסף אי אפשר להתקיים. היקום אשר ברגליו, הכסף שמאמין את האדם, מעמיד את האדם ברגליו. ואדם אומר: נכון, אני אוהב את הכסף, אני לא גונב, לא, אבל אני מתייחס לכסף, אבל תשחית אפילו פירור. אבל בית המקדש הוא יותר חשוב לי מכסף, ולכן אני נותן כל הכסף וכל הזהב, כל מה שצריך לבית המקדש, וגם קורבנות יפים וגם מצוות, הידור מצווה, טלית נאה, בית כנסת נאה. מה זה חשוב בית כנסת לנו נאה? העיקר שהם מתפללים. נכון? מאוד. אבל אנחנו אוהבים אותו כל כך,
אז אנחנו שמים פסם, כסף וזהב, הוא יותר חשוב לנו מכסף. טוב לי תורת פירך מאלפי זהב וכסף. של הגימל. דומה לשיר הבית. למה כהן יש לו בגדים כל כך יפים? הוא כהן גדול, מה זה משנה? נכון. מה שחשוב זה שעובד את השם, הוא מלמד תורה, זה היופי האמיתי. אבל אנחנו רוצים להראות שזה יותר חשוב לנו מהכסף והזהב. ולכן נותנים לכהנים בגדים יפים, וגם לכהן גדול עוד יותר. קושיה רביעית. כיוון שבית המקדש הוא המגמה הפנימית של כל העולם וכל העולמים, אז למה זה לא הדבר הראשון אחרי פרשת יתרו? פרשת יתרו, מתן תורה, עכשיו צריך תורה. בית המקדש, במקום זה, יקנה עבד עברי, יצא לחופשי, כל מיני ענייני כסף, שוב כסף, וסכסוכים, ושומר חינם, ושומר שכר, וגנב, וגזלן, וכתשלומי קבר, למענה. היה ראוי בית המקדש. זו נקודה מרכזית. אם במדינה יש עוול ואתה בונה בית המקדש, אז זה סתם מילים באוויר. זה סתם צביעות. יש עושק, אז קודם צריך לסדר את העושק. אחרי זה הכל שקרי. זה הכל התלהבות. זה הכל חוויה. זה הכל נצרות. מה שאדם בימינו אומר, אני מחפש חוויה, אני לא מרגיש, אני כן מרגיש, יש לי פה חוויה, אין לי חוויה. הוא לא יודע שזה בא מהנצרות. זה המקור. ומעשה שהמין האנושי היו עובדי עבודה זרה. ועובד עבודה זרה, הכל מותרים לך, הכל זכויים לך, אתה יכול לעשות כל מה שהוא רוצה. אלא מה? הנשמה ריקה, הוא מרגיש ריק, פנימי. אז בא האמונה. מילוי נשמה, ברוך השם. יש בעיה עם האמונה. המון דברים אסורים. לא תרצח ולא תינוף ולא תגנוב ולא ולא ולא. בעיה. פה הנשמה שמחה, הגוף, הנפש סובלים, ופה להיפך. באה הנצרות. יש עוד שיטה. הכל אבוד. אין מה לעשות, אתה לקוד מחנוי כאן. זה הדתות של המזרח הרחוק, שהן דתות פסימיות. הכל היה רע, הכל רע, הכל יהיה רע. באה הגאונות של הנצרות, אותו איש, אדם מאוד מאוד חכם, אומר הרמב״ם, חכם לרע. אנחנו נסדר שהכל מותרים לך, אבל הנשמה תשמח. איך? על ידי חוויה. חוויית המצוות למצוות. כנסייה נוצרית נורא נורא יפה. בנו כנסיות 50 שנה. אנשים נפלו מן הפיגומים, יפה. הכומר שמתפלל, יש לו פה איזה אפוד זהב וכן הלאה.
זה חוויה. יש עוגב. עוגב זה לא אורגנית. זה גבוה 50 מטר, עוגב. איזה קולות. וכן הלאה. ומקלה. הכל חוויות. אז אתה רוצה לעשות אותו דבר? בית מקדש. זה באמת חוויה. אנחנו מודים. עבודת השם שבשכל, לימוד תורה. עבודת השם שברגש, תפילה. עבודת השם שבדמיון, מלהיב את הדמיון, לילה, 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 בית המקדש. אתה מדמיין שהוא הבהמה על המזבח. הוא צריך להיות, אבל הקדוש ברוך הוא ברחם. טוב, נו, איל תחת בנו. אבל קודם צריך צדק וחסר וסדר בחברה. אחרת זה לא בית מקדש. זה סתם. זה חוויה. זה לא אומר כלום. וגם הדבר הראשון, עבד עברי. הוא מסכן, הוא עבד. למה הוא עבד? יש לו חובות ואין לו מה לשלם. או הוא גנב. אסור לגנוב, אבל הוא גנב אבן או משהו, אבן. אז מה, אז הוא לא בן אדם? צריך להתייחס אליו יפה. לעבוד הוא חייב לעבוד, אין בזה חוכמה. זה גם לטובתו. אבל צריך להתייחס כמו בן אדם? אז זה פרשת משפטים. קודם צריך להתנהג בצורה הגונה בחברה. צדק. יש מה שנקרא צדק חברתי. זה נושא מורכב. שוויון, סוציאליזם. מדברים פה על צדק משפטי. אתה חייב, תשלם. קלקלת, תשלם. וכן הלאה וכן הלאה. אל תרע מאנשים. איסור הונאה. אל תמכור דבר זול ויוקר. כל זה קודם. אחרת אתה לא יכול לחיות בחברה, עושים לך עוולות. אתה מוכן? שמואל הנביא, בבקשה. אנחנו רוצים מלך, ושפטנו. שיהיה פה משפט. אין פה משפט. אין מלך בישראל, כל איש הישר בעיניו יעשה. מה זה פה? פילג אש בגבעה, כל הכפר אנס אותה. מה זה? אחר כך באו שבטים, הרגו כל שבט בנימין. מה אתה רוצה מכל שבט בנימין? וכי כל שבט בנימין עשה את זה? חוץ משש מאות שברו. זה לא ככה אי אפשר. אי אפשר לחיות. אנחנו רוצים מלך. לא, ואני לא טוב. בסדר. קושיה ידועה, הוא טוב כמו מלך, השם אמר לו, שחרר, רוצים מלך, תן להם מלך. לא אותך, וזלזלו וזלזלו, תן להם מלך. אז המלך הוא שפטנו, זה התפקיד שלו, שמשפט. או שהוא עושה משפט, סוגיות כבדות, או שיש לו שליחים, וכולו וכולו, שעושים משפט. בחברה, שלא יהיה עוול ורמאות. וצריך עוד משהו לפני שבונים בית המקדש. לא מספיק שלא מפחדים מאנשים שיעשו לי עושק. אני גם מפחד מהאויבים שיעשו לי עושק. הם יותר גרועים מאנשים בפנים. אז אם יש אויבים, הם הורגים אותנו, אונסים אותנו, חומסים אותנו, מתעללים בנו, וכן הלאה וכן הלאה. אגב, קודם שכחתי לומר, נצרות, איפה האסלאם? באסלאם צריך לדעת,
כי אומרים מה הם עשו שם ביקום הזה, בגוש קטיף ובמסיבת רעים בחבל עזה. מה זה פרי אדם? כל הערבים הם חמאס. אל תטעו. הם חייבים להיות חמאס. האסלאם מחייב להתנהג ככה. אולי אדבר על זה פעם באריכות. כי המקור הראשי זה מוחמד. ואתה חייב להתנהג כמו מוחמד. אתה חייב לחכות חיקוי את מוחמד. נקודה. זה בסונה, זה בחדית, זה בעוד מקומות. הקוראן מלא אכזריות. אמנם יש פסוקים רחמנים בקוראן. סתירה, תירוץ, כל הפסוקים הרחמנים נדחים על ידי הפסוקים האכזריים. המוסלמים שרוצים לרמות מביאים פסוקים של רחמים. אתם מרמים את עצמכם. לא, הם שקרנים. כדי לעשות רושם. זה נדבר פעם אחרת. הם מחויבים. מי ש... פסוק רחמן שבקוראן נותן לו עדיפות על פסוק אכזרי, הוא חייב מיתה. כי הוא כופר בכל וכו' וכו'. כלומר, הם לא עובדי עבודה זרה רשמיים, שיש פסל ועושים לו גולו בולו, אבל בפועל הם מתנהגים כמו עובדי עבודה זרה מרושעים. ההבדל הוא הבדל, איך נאמר, רשמי, לא מעשי. אמפירי אדם אותו דבר. יכול להיות שבפועל הם פחות פירי אדם, כי אין להם פחות כוח, נכון? אבל הם מצווים. דיברנו על זה פעם פעמיים, צריך לדבר עוד פעם. אז יש אויבים, אז מה זה שווה בית המקדש? יבוא אויבים, יהרגו אותנו, ינסו אותנו. אתה בבית המקדש. לכן פרשת משפטים, חלק השני, כמו שאמרו לשמואל הנביא, הוא שפטנו המלך ונלחם מלחמותינו. כי בזמן שבט השופטים לא נעים, לא הייתה לנו מלכות, לא הייתה לנו מדינה, לא הייתה לנו עצמאות. היו לנו התמחלויות מפוזרות בראשי הערים ועשו בנו מה שרצו. לפעמים היה גם שופט ובדבר השם ולוחם וזה. היה שקט ואחר כך שוב ושוב ושוב. שירת דבורה. שבט אחד. מתי זה שירת דבורה? מתי קראנו שירת דבורה? פרשת בשלח. היא ביקשה משבטים לבוא. לא בא. קיללה אותם. הוא לא בא, זה שבט אחר. מה אכפת? אז ככה אי אפשר לנהל מדינה? אתה צריך צבא. אתה צריך מלך. זה סוף פרשת משפטים. זה גם משפט. לא משפט פנימי, אלא משפט חיצוני. עם כסף תלווה, שנת שמיטה. ילך מלך, ואייבתי את אויביך.
וצרתי את צורריך. ילך מלאכי לפניך ויביאך אלי אמורי וחיתי. כמובן, אנחנו צריכים להילחם. אבל אם עושים מצוות, הקדוש ברוך הוא איתנו. את אימתי אשלח לפניך. והמותי את כל העם אשר תבוא בהם. ונתתי את כל אויביך אליך עורף. ושלחתי את הצירה לפניך. וגרשה את אחיוי וזה. מטמת הגרשנו. ושמתי את גבולך מים סוף עד ים פלישתים. לא ישבו בארצך. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. סייעתא דשמיא. אם אתם צדיקים, אם אתם צדיקים, אם שמוע תשמע בקולו, ועייפתי את אויביך. אז איך זה היום שיש יהודים לא צדיקים, ובכל זאת מנצחים במלחמה? סימן שהם צדיקים, הוכחה מדעית. אבל אין להם כיפה על הראש, אז יש להם כיפה בלב. הם לא רשעים, הם, מה שנקרא, מבולבלים על כל הראש. אז זה הקדמה שנייה. גם נאמר בפירוש לדוד, אתה לא תבנה בית לשמי, כי מלחמות הרבה לחמת. בספר דברי הימים, אומר רבי סעדיה גאון, עבודה שלך זה לא בית המקדש. עבודה שלך זה מלחמות. זה לא ביקורת מלחמות רבות לחמת. מלחמות רבות לחמת, יש לך כוח גדול. דם שפכת, יש לך כוח ששפכת דם. זה מה שאתה צריך לעשות, זה עבודה שלך. קודם צריך לגמור את העבודה הזאת. אחר כך נבנה בית המקדש. גם הרמב״ם הסדר, קודם צריך מלך. הלכות מלכים, פרק א', הלכה ב', קודם צריך מלך, הלכה א' וב'. אחר כך צריך לחסל את האויב. אחר כך צריך לבנות בית המקדש. לכן אלה הם הקדמה הכרחית. אחרת בית המקדש הוא בית יפה וכולו, אבל זה לא אמיתי. וזה מה שקרה בבית ראשון, לכן הוא נחרב. וזה קרה בבית שני, לכן הוא נחרב. אבל זה לא מה שיקרה בבית שלישי, לכן הוא לא יחרב. הוא יהיה נצרי. כי בית שלישי קודם נפתור את הבעיות האלה. איך נדע שפתרנו? אי אפשר בלי נביא. אנחנו לא יודעים כל ההלכות בלי נביא. והנביא הוא כבר יודע מה לומר. הוא לא יחרף. אז אפילו היו שני כהנים שרבו. מי יעלה על הכבש? ואחד הרג את השני. כמו הבדיחה. אחד מתחיל ערבית. הוא רחום יחד בערבי. פתאום הדלת נדחקת. עצור, עצור. יש לי חיוב. על אבי, טוב, על חותני. והוא רחום יום, לא, דרג, דלת. יש לי חיוב יותר גדול. על אבי, טוב, דרג את הדלת. יש לי חיוב יותר אבי. מה יכול להיות יותר אבי? אני המת. אני מת להיות שליח ציבור. השני הכהנים, כל אחד מת להיות שליח ציבור. ואחד באמת הרג אותו, באמת. באו מהר לבדוק עם הסכין. הוא כבר, הוא גוסס או לא, סכין תמה. זה מה שמטריד אותך. אז ככה, אי אפשר לקיים את המקדש. לכן, זה הגיוני. קודם, צדק. משפטי,
שלא יהיה עוול בחברה. לא גניבה, לא רמאות, הכל. ואז, שהגויים לא יעשו לנו עוול, זה כבר צריך עזרת השם. זה לא דבר תמיד קל להילחם נגד האויבים. ואז, ברוך השם, ייבנה בית המקדש במהרה בימינו.